ואותי ראש השנה, הפרק המלא. רוצים לקבל מרעותי במתנה עשרות דפי צביעה? זה פשוט ואפילו כיף. מצטרפים למשפחה של רעותי, נרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב כאן בכפתור האדום, כותבים את הפרטים שלכם בקישור המצורף בתיאור הסרטון, ועשרות דפי צביעה נשלחים ישר אליכם. איזה כיף, ניפגש! אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על, כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבור גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, איתי איתי איתי, כולם ביחד תשמחו איתי. ראותי, כוכבת שמאירה את העולם. ראותי, ראש השנה, הפרק הראשון. na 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 מה זה קשור עכשיו? זה לא קשור. אני קצת מבולגנת, אני מקווה שאני אלמד להיות קצת יותר מסודרת. רגע. אני רוצה עכשיו לכתוב ברכה לראותי האחיינית המתוקה שלי, לכבוד ראש השנה. מה אני צריכה? אני צריכה מעטפה יפה. ודף צבעוני. איזה יופי. מה אני אכתוב לה? אוי, זה לא עובד. זה לא טוב, אני צריכה... זה... סגול זה מעולה. לא עובד. מה יהיה עם כל הבלגן שלי? או, נראה לי שזה יעבוד. לראותי המתוקה. שנה טובה ומתוקה. כתפוח בדבש, וואי זה ממש טוב, כמו התחלה של משהו חדש. איך אני טובה בחרוזים, וואי, יופי. ממני דודה תמר האוהבת. מעולה. עכשיו אני רק אכניס את זה פה למעטפה ו... וואי, איזה יום חם, כזה חם, שמזל שמזל שקנו לי כזאת גלידה טעימה. אני הכי אוהבת כשחם בחוץ לאכול משהו שמקרר אותי. כן, זה הכי הכי כיף. מישהו יכול לעזור לי? מה זה? אתם שומעים מה שאני שומעת? נראה שקרה משהו פה למישהו. יש פה קולות של כל מיני דברים שנפלו. נראה לי שכדאי שאני אלך לראות מה קרה. אל דאגה, ראותי כבר מגיעה! וואו, אני בדרך! שמישהו יעזור לי פה עם כל הדברים האלה. מה זה, אני שומעת שמישהו צריך עזרה? אי! דודה תמר! מה את עושה? אני לא יודעת, הכל פה נפל לי. מה זה כל הדברים האלה פה, על כל הרצפה ו... מה? מה זה? מה יש לך על הראש, דודה תמר? תמיד כזאת מבולבלת. טוב, את בטח צריכה עזרה, נכון? ראותי, מזל שבאת. טוב, אני אעזור לך. מה זה, כמה דפים? יש לך אולי שיעור שאת צריכה להעביר לכיתה? לא, אני הייתי באמצע להכין לך. בסדר, בסדר, דודה תמר, אל תדאגי, אני כבר עוזרת לך. בדיוק, שיחקתי פה בה. וזה, ושמעתי פה משהו נופל. עכשיו אני בדיוק מבינה. אה, איזה מפה. וואו, דודה תמר, מה זה כל הדברים האלה שהבאת? זה המון דברים. ראותי, אני הכנתי לך הפתעה. הפתעה?
הפתעה? באמת? כן. אני ממש אוהבת הפתעות. אז איזה הפתעה הכנת לי? הכנתי לך כרטיס שנה טובה. מה? כרטיס? למה? אבל אין לי בכלל שום יום הולדת. לא יודעת, אמר, את שוב מתבלבלת. אני לא מתבלבלת. לפעמים אני מתבלבלת, אבל עכשיו לא. זה כרטיס לשנה החדשה. מה? את שוב מתבלבלת. לא יודעת, אמר, אין לנו שכנה חדשה. אין לנו שום שכנים חדשים, זה בדיוק אותם שכנים שהיו לא מזמן. אף אחד לא עבר דירה בכלל. ראותי, מה יהיה איתך? זה כרטיס לכבוד ראש השנה. לכרטיס לכבוד ראש השנה? ראש השנה? בחיים לא שמעתי על דבר כזה, ראש השנה. זה בטח ראש כזה שאם שמים אותו, הוא ישן כזה כל הזמן. נגיד, אם מדליקים אותו, הוא הולך לישון. ככה בדיוק, רגע, אני חייבת לנסות להיות ראש השינה. מה קרה לה? היא באמת נרדמה. ראותי! ראותי! מה היא עשתה? היא באמת הפכה לראש השינה. מצחיקה. ראותי! יש לי רעיון? איך אני אעיר את ראותי? חכו פה ילדים, אתם תכף תראו. אמרתי לכם שאני כבר חוזרת, הבאתי משהו שיעיר את ראותי. אתם תכף תראו איזה... מה עושה פה הבננה שלי? לא זה. תראו מה זה. עכשיו זה יעשה רעש גדול. יש פה קול של חיה. מה זה היה? אימאלה, אני שמעתי פה משהו. מה זה היה? ראותי, הכל בסדר. את שמעת רגע, אני שמעתי פה קול. הכל בסדר, אני אסביר לך מה זה. מה? איפה? ראותי, זה אף אחד, זה הייתי אני, ואני תקעתי בשופר. איפה אני? נרדמתי? את ישנת. למה נרדמתי? ציפרתי סיפור לילה טוב. את ישנת, ואני הייתי באמצע לספר לך משהו, ואם עכשיו לא תרדמי, את תוכלי לשמוע על ראש השנה. אבל, רגע, אני קצת מתבלבלת, שנייה. את ציפרת לי סיפור, ואז אני נרדמתי, וה... כן. סיפור על מה? על ראש השנה. ראש השנה. מתקרב אלינו חג שנקרא ראש השנה. ראש השנה. רגע. דודה תמה, ראש השנה. אני מכירה את החג הזה, אבל אני לא מבינה למה הוא נקרא ראש השנה. למה קראו לחג הזה ראש השנה? אולי אפשר לקרוא לו יד השנה. או רגל. רגל השנה נשמע לי הרבה יותר מגניב. ראותי, תגידי, מה מזכירה לך המילה ראש? ראש. ראש מזכיר לי את אחשוורוש! טוב, לא באמת, רואה אחשוורוש בכלל קשור לפורים. ראש מזכיר לי מילה, ראש. אני יודעת, ראש זה כמו ראשון. יופי. אז למשל, מי שעומד בראש הטור, מי שעומד הראשון בטור, זה נקרא שהוא עומד בראש. כמו הראש. נו, ברור, כי הראש הוא ראשון בכל הגוף. בדיוק. אז חכמה. ממש חכמה. אז רגע, אבל איך זה קשור לראש השנה? אז בואי תחשבי. אם ראש זה התחלה, אז ראש השנה זה... זה החג הראשון בשנה! בדיוק. הבנתי. אז ראש השנה זה החג הראשון בשנה, ובשבילו את הכנת לי פה את כל הדברים המעניינים. כן. אני אשאל אותך משהו. נו? עוד מעט מתחילה לה שנת לימודים חדשה. נכון. את מתרגשת לכבוד השנה? בטח. כל פעם שמגיעה השנה החדשה, אני אוהבת לקנות טושים חדשים, ומספריים חדשים, ואפילו מחברות חדשות, ולפעמים אפילו אני קונה תיק חדש. וואי, איזה יפה. ואת יודעת שלפעמים אפילו, מרוב שאני כל כך אוהבת שזה נשאר כזה חדש ונקי, אני לפעמים אפילו שמה שלט מעל הדברים, נא לא לגעת ולשמור על הדברים חדשים. איזה יופי. אז את יודעת, בדיוק כמו שהשלט שלך מזכיר לך לשמור על הכל חדש ולא לקלקל שום דבר, ככה השופר
ששמעת אותו קודם, הוא מזכיר לנו להשתפר לכבוד השנה החדשה. השופר זה מה שאת עשית איתו את הקול החזק מזה מקודם? כן. אני יכולה רגע לראות אותו? בטח. איפה הוא נמצא? בטח. הנה. היי, מזלתי כזה. כן, תכניסי את היד. מה, שאני אוציא את זה? כן, תוציא את. אתם רוצים לראות ילדים את השופר? וואי, אני ממש מתרגשת. וואו, מה זה? זה נראה כאילו קרן של חיה. אני לא מאמינה, מה זה? דודה תמר, את לקחת קרן מאיזושהי חיה, עושית לה את זה מהראש, נכון? זה נראה כמו קרן של חיה. אז את באמת צודקת. את השופר מכינים מקרן של חיה, בדרך כלל מקרן של איל, שזה כבש בוגר. כמובן שהוא לא נראה ככה, עושים עוד כל מיני דברים לשופר, מנקים את הקרן. כן, נראה ממש נקי. מנקים מבפנים, ואז כשתוקעים בו הוא עושה רעש חזק. ראותי, את רוצה לשמוע איך באמת נשמע קול של שופר? איך? אז בואי ביחד נקשיב. מה, יש לך קול של שופר שאני יכולה לשמוע אותו? אז אנחנו נשמע אותו ביחד. באמת? שימי לב. היי, שלום ראותי. שלום דודה תמר, שלום ילדים. השנה אני מתכונן לתקוע בשופר. זה לא כל כך קל כמו שזה נראה. בגלל זה אני מתאמן על התקיעה שלי. הנה, תשמעו. מה זה? מלחמה? איזה מלחמה? ישראל, זו לא מלחמה. אז נגיע נלך? איזה נלך הגיע? לא הגיע שום מלך. לא הגיע נלך? לא. אז מה זה הכל הנסחית הזה? זה לא נהוי עירות עידן, זה השינה. אופס. ישראל, אתה ישנת? יושי, אתה עשית את זה? כן, אני עשיתי את זה. איך עשית את הכל הזה? עם זה? מה זה? זה שופר. והוא עושה בדיוק את כל מה שאמרת והרגשת, ישראל. דנית, מה זאת אומרת? אני אסביר לך. אנחנו תוקעים בשופר בראש השנה. כתוב בתורה, יום תרועה יהיה לכם. יום שבו אנחנו מריעים בשופר. למה מריעים בשופר? למה מריעים בשופר? בגלל כל הסיבות שאמרת. אני אמרתי. אתה חשבת שמלך מגיע? נכון. ובדיוק בראש השנה מגיע מלך מלכי המלכים, מלך העולם, הקדוש ברוך הוא מגיע. אז כן מלך נגיע. נכון, ואתה גם אמרת, מה זה, מלחמה? אתה נחכה אותי? כן, סליחה. באמת, בראש השנה אנחנו רוצים לנצח את היצר הרע, להילחם בו ולהחליט שהשנה אנחנו עושים מעשים טובים. כן, אנחנו נהיה גיבורים. גיבורים, בדיוק, כמו במלחמה. ואתה אמרת שזה קול מפחיד. נכון. באמת, השופר מזכיר לנו שראש השנה זה גם יום הדין. דין? נא, קנד דת משפט? בדיוק, כמו בבית משפט. הקדוש ברוך הוא, שברא את העולם ומחיה את העולם בכל רגע, הוא כמו שופט. הוא מחליט מה יהיה עם העולם בשנה הקרובה. יא, זה איך הוא מחליט? הוא מחליט לפי המעשים שלנו, בני האדם. אם אנחנו עושים מעשים טובים, אז העולם יהיה יותר טוב וימשיך להתפתח. וזה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. יא, איזה יום חשוב זה ראש השנה. ראש השנה זה יום ממש חשוב, נכון. אז על יוסי, למה אתה נעיר אותי באמצע היום? האמת שאת הסיבה הזאת שכחתי. נא, שכחת להעיר אותי? כן, זו גם סיבה שאנחנו תוקעים בשופר. נא, כתוב בתורה שצריך להעיר את ישראל באמצע החלום שלו? לא, זה לא מה שכתוב בתורה. אנחנו מריעים בשופר כדי להתעורר. להתעורר? כן, כדי שנשים לב לדברים החשובים באמת. כנונה. לפעמים אנחנו כל כך עסוקים בעבודה, בלימודים, במשחקים, ואנחנו קצת שוכחים. לא אנחנו שוכחים. נגיד לדוגמה, אנחנו שוכחים שראש השנה מגיע. אוי, נכון, שכחתי את זה. ואנחנו שוכחים לבדוק איך אנחנו מתנהגים. הנה האחים והחברים. נכון, ואיך אנחנו מדברים? נגיד להורים. בדיוק, זה חשוב לשים לב לזה. בטח. והבריאות שלנו אנחנו שמים לב? זה גם חשוב. והאם אנחנו שמחים? לפעמים אני שכח להיות שמח. וכל זה השופר מזכיר לנו. הוא מאיר אותנו שנשים לב. יוסי, השופר הזה ממש עוזר לנו להשתתר. כן, זה בדיוק שופר כדי שנשפר ונשתפר. בגלל זה נקרא שופר. יא,
איזה יופי. אתה יודע, יוסי, אני כבר מרגיש יותר טוב לזכות התקיעה שלך. באמת? התקיעה שלי עזרה לך? כן, אני כבר לא מרגיש עייף. אני הולך להתראות. להתראות, ישראל. ואני אמשיך להתאמן עם השופר לראש השנה. אז שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. להתראות, ילדים. להתראות, רעותי ודודה תמר. שנה טובה ומתוקה. המשיכו לפרק השני של רעותי ראש השנה. רוצים לקבל מרעותי במתנה עשרות דפי צביעה? זה פשוט, ואפילו כיף. מצטרפים למשפחה של רעותי, נרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב כאן בכפתור האדום. כותבים את הפרטים שלכם בקישור המצורף בתיאור הסרטון, ועשרות דפי צביעה נשלחים ישר אליכם. איזה כיף, ניפגש! רוצים שרעותי תבוא לחגוג איתכם יום הולדת? פשוט תתקשרו למספר שמופיע כאן. איזה כיף, ניפגש! רעותי, כולם ביחד תשמחו איתי. רוצים לראות סרטונים חדשים של רעותי? מה שאתם צריכים לעשות זה רק להירשם כאן לערוץ למטה. לחצו על הכפתור האדום עד שהוא נהפך לאפור. וכל העדכונים על סרטונים חדשים בדרך אליכם. ניפגש! ראש השנה, הפרק השני. בראש השנה, בראש השנה, שם חשושנה אצלי בגינה. וואי, אני ממש מתרגשת שמגיע ראש השנה. ראו אותי, את לא רואה. דודה תמר, מאיפה הגעת? תראי מה זה. מה זה? פגשתי עכשיו בחוץ את הדבר, כל זה בשבילך. מה? הדבר הביא את זה בשביל... את כל הדברים האלה הוא הביא בשבילך? זה הגיע עכשיו מהדואר? כן. אני לא מאמינה, אני חייבת לי... וואו, מה זה? תסתכלי, תהני. מה? אבל מי שלח את זה? אני לא יודעת. טוב, אני אסתכל. תודה רבה, דודה תמר. וואו, אני לא מאמינה. תראו כמה מעטפות. מעניין מה בהן יכול להיות. טוב, כדאי שאני אפתח אחת. איזה כדאי לי לפתוח ראשונה? את הצהובה הכחולה, אולי הברודה, או התכלת או הירוקה. טוב, אני ממש מתבלבלת, מרוב שאני מתרגשת. טוב, מעטפה ראשונה, הנה, זאת היא הכחולה. מעניין מי שלח לי אותה. וואו, יש פה פתק. זה נראה כמו כרטיס. כרטיס? שנה טובה מטל אור שגרה בקריית שמונה. שלום רעותי, לי קוראים טל אור ואני גרה בקריית שמונה. רציתי לאחל לך שנה טובה ונפלאה. וואו, טל אור, תודה רבה. איזה שנה מיוחדת, גם לך שתהיה שנה טובה ומתוקה. תודה רבה. טוב, בואו נראה מה עוד יש במעטפות. יש פה גם מעטפה ירוקה, היא נראית לי ממש מעניינת. נראה מי שלח לי אותה. היי, גם פה יש כרטיס. זה נראה כרטיס שנה טובה מילדה שקוראים לה מרים, והיא גרה ביישוב שקוראים לו גני טל. שלום מרים. את מרים, אני מאחלת לך שנה טובה ושיבוא המשיח. תודה רבה לך מרים שגרה בגני טל, זה כרטיס כל כך מיוחד. תודה רבה על הברכה וגם לך שתהיה שנה טובה ומתוקה. וואו, תראו כמה כרטיסים. מעניין מי כתב את הכרטיס הזה. יש פה כרטיס מילד שקוראים לו מעוז וגר בירושלים. שלום, קוראים לי מעוז ואני גר בירושלים. אני רוצה לאחל לרעותי ולכל הילדים שנה טובה. מעוז, תודה רבה, שגם לך תהיה שנה טובה ומתוקה. אני ממש מתרגשת, כמה ברכות, זה כל כך משמח. וואו, ותראו את זה, מעניין מי שלח לי פה את הכרטיס שנה טובה המיוחד הזה. הנה, גפן שגרה באבן שמואל. לא, תראי את זה, דקה, אני מאחלת לך
שנה טובה. וואו, גפן, תודה רבה, זה כזאת שנה טובה ומתוקה. תודה רבה גם לך, שתהיה לך שנה מקסימה, עם הרבה דברים טובים ונחמדים. ותראו, יש פה כרטיס אחרון חביב. מעניין מי כתב אותו. אולי מי כתבה? איזו הפתעה. הנה, רגע, אני חייבת לפתוח. יש פה ילד שקוראים לו אוריה, והוא גר באותניאל. שלום אוריה. שלום, אני אוריה מאותניאל, ואני מאחל לכל מי שצופה פה לרעותי, לילדים ולבובות, חג שמח. אוריה, תודה רבה. באמת שתהיה שנה טובה לכל עם ישראל. כמה כרטיסי שנה טובה ומתוקה. אתם יודעים ילדים, אני גם חייבת להכין לכם כל כך הרבה כרטיסים לכל הילדים שצופים בסרטון ולכל הילדים שאוהבים לראות את הסרטונים שלי. אני רוצה לאחל לכולכם שנה טובה ומתוקה מרעותי. טוב, אני קצת ממהרת, אני הולכת להכין לכם כרטיס שנה טובה יפה ומיוחד. להתראות בינתיים. כמה כרטיסי שנה טובה. עכשיו גם אני הולכת להכין שנה טובה לכל החברים. הבאתי כבר את הכרטיס וכבר רשמתי אפילו ברכה. וכדי שאני אוכל לשלוח את זה בדואר, אני גם רוצה להכין מעטפה. עלה לי רעיון כזה מצוין. אני הולכת להכין מעטפה מבריסטול, מנייר. פשוט מאוד, לקחתי את הבריסטול ואני הולכת להדק בו כמה סיכות. גם בצד השני. ועכשיו המעטפה שלי ממש מוכנה. אני רק אכניס לתוכה את הברכה, את הכרטיס שנה טובה. נקפל. ועכשיו אני יכולה לשלוח את זה כבר לכל החברים שלי. טוב, אני הולכת להכין עוד הרבה כרטיסי שנה טובה. עוד רימון אחד ועשר רימונים יפים צמחו לי פה על העץ. שלום ילדים, אני בדיוק אוספת פה סימנים של ראש השנה להראות לרעותי. תראו איזה יופי אני מכינה לה. הכנתי לה רימונים ותפוחים ועוד הרבה הפתעות. בואו איתי, נלך להביא את זה לרעותי. שלום רעותי. היי, שלום דודה תמר. מה זה, הכנת לי גם כרטיס שנה טובה ומתוקה? לא, זאת הפתעה אחרת. הפתעה? טוב, את יודעת שאני כבר אוהבת הפתעות. מעניין מה הבאת לי כאן בהפתעה. בקופסה הזאת יש כל מיני סימנים של ראש השנה. סימנים? מה הכוון הסימנים שמגיע החג? בטח יש שם בגדים חגיגיים. לא, לא בגדים חגיגיים. אז אולי מנקים, אז בטח יש שם מטאטא. גם לא, יש פה בעיקר אוכל. כל מיני דברים שאוכלים, אבל כל דבר המציאו עליו סימן שהוא קשור לשנה החדשה, שהוא איזשהו איחול בשבילנו לשנה החדשה. סימן? אני לא כל כך מבינה. אני אתן לך דוגמה. אולי נראה מה יש בקופסה. מה? מה זה? דודה תמר, את הבאת תמרים כי קוראים לך דודה תמר, אבל למה תמרים קשורים לראש השנה? האמת שקוראים לי תמר כי אני נולדתי בראש השנה. באמת? כן. אבל אני אסביר לך למה תמר קשור לראש השנה. אחד הסימנים שאומרים בראש השנה זה שיתמו שונאינו. יתמו זה יגמרו. שלא יהיו לנו יותר שונאים. הבנתי. והמילה יתמו קצת דומה לתמר. ומה זה שאר הדברים? יש פה גם מה זה? מה קשור תפוח? וגם דבש. נכון. התפוח, טובלים אותו בדבש. איזה טעם יש לזה? זה נורא מתוק, דבש זה נורא טעים. לפעמים כשאני לא מרגישה טוב, אמא שלי שמה לי כזה בתה, ואתה ממש מתוק. נכון. אז טובלים בראש השנה את התפוח בדבש, ואומרים שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה. כמו תפוח בדבש. שנה טובה ומתוקה. יא, יש גם סוכריות גומי בראש השנה? לא, איך זה קשור סוכריות גומי? גם סוכריות גומי זה ממש מתוק, ואם אוכלים אותם זה... נכון, נכון, אבל אין על זה איזשהו משפט כזה שיתאים בין הסוכריות גומי אלא... אולי אני אמציא סימנים כאלה של רעותי אחר כך, אבל מה זה גם הבאת לפה? רימון? רימון? מה קשור רימון? רעותי, פתחת פעם רימון? האמת שלא. לא? אז כשפותחים רימון רואים שיש שם
המון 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 גרגירים. נכון, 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 אני נזכרת. עכשיו אני נזכרת הרבה גרגירים כאלה קטנים אדומים. נכון. נו. נכון, טעימים, חמוצים מתוקים כאלה. כן. כשאנחנו אוכלים מהרימון, אנחנו אומרים, יהי רצון שנהיה מלאים מצוות ומעשים טובים כמו הרימון. אה, בגלל שיש לו הרבה גרגירים? כן. אז אנחנו רוצים שיהיה לנו גם המון מעשים טובים כמו כל הגרגירים שיש לרימון. בדיוק. וואי, זה מלן תלפים גרגירים, מעניין כמה גרגירים יש לו. ומה זה? מה, הבאת פה? כתוב פה שזה ראש של דג. נכון, דואגים לאכול ראש של דג. באמת? כן. את הראש דווקא? דווקא את הראש. למה? הראש הוא ההתחלה, כדי שאנחנו תמיד נהיה בראש. זה כמו ראש השנה. בדיוק, נכון מאוד, שנהיה הראש, ולא הזנב, שנהיה המובילים, שנהיה הבוחרים. רגע, דודה תמר, נראה לי תחכי פה כמה רגעים. אני הולכת גם להביא משהו, בסדר? אני כבר חוזרת. מעניין מה רעותי הולכת להביא. אני ממש סקרנית. לפעמים יש לה רעיונות קצת מוזרים. מעניין מה היא הולכת להביא. דאדם, בבקשה. דודה תמר, תראי מה הבאתי לך. זאת לא ארוחת צהריים, אל תדאגי. אני גם הכנתי לך סימנים לכבוד חג ראש השנה. אני לא מבינה איך קשורה חמאה לראש השנה. אני אסביר לך, זה הסימנים שרעותי מאוד מאוד אוהבת. אני מאוד אוהבת לאכול את הסימנים האלה, וזה בדיוק מתאים לראש השנה. חמאה זה כדי שאני אקבל הרבה מחמאות על הדברים שאני עושה. זה מצחיקה, את רעותי. וגם הבאתי לי פה שניצל. שניצל. כן, שננצל מכל הדברים הרעים, שלא יקרו לנו דברים רעים, אז שננצל כמו שניצל. כאילו שלא אנחנו נהיה שניצל, רק שננצל. והבאתי לך גם קוקה קולה. קולה, איך קולה קשורה? קולה. שכל השנה שלנו תהיה מתוקה. ובגלל הבאתי פה שוקולד ממש מתוק. שוקולד, איך שוקולד קשור לראש השנה? מה, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה כמו השוקולד טעים. טוב, מה את אומרת על הסימנים שלי, דודה תמר? אני חושבת שזה רעיון מאוד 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 יפה. רעיון נהדר. טוב, ומה איתכם ילדים? גם לכם יש סימנים מעניינים? בינתיים אני אכניס פה את כל הסימנים לקופסה, שיהיו כבר מוכנים לראש השנה. אני אעזור לך. בבקשה, דודה תמר, הקופסה, סימנים מוכנה. רעותי, את כבר חשבת במה את רוצה להתקדם ולהשתפר? להתקדם? בשנה החדשה? למה צריך להתקדם? את זוכרת שדיברנו על השופר, שהוא מזכיר לנו להשתפר? חשבת כבר על משהו? מה, להשתפר משהו לשנה החדשה? כן. האמת שלא חשבתי בכלל. זה רעיון לא רע. מה את רוצה להשתפר לשנה החדשה? אני למשל חשבתי שאני רוצה להיות קצת יותר מסודרת, קצת יותר מאורגלת, לא להתבלבל כל הזמן. כן, טוב. אני האמת שלא חשבתי, אבל אולי אני באמת צריכה טיפה יותר לעזור לאבא ולאמא וגם לאחים. נראה לי שאני אתחיל לעזור טיפ-טיפה יותר להורים. רעיון מצוין. ואתם ילדים? גם אתם חשבתם על משהו? אז אולי תספרו לנו על מה חשבתם, ומה אתם רוצים גם אתם להשתפר לשנה הבאה. ובינתיים, ובינתיים, להתראות! המשיכו לפרק השלישי של רעותי ראש השנה. כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי. איתי, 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 כולם ביחד תשמחו איתי. רוצים לקבל מרעותי במתנה עשרות דפי צביעה? זה פשוט ואפילו כיף. מצטרפים למשפחה של רעותי, נרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב כאן בכפתור האדום. כותבים את הפרטים שלכם בקישור המצורף בתיאור הסרטון, ועשרות דפי צביעה נשלחים ישר אליכם. איזה כיף, ניפגש! רעותי ראש השנה, הפרק השלישי. בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על. כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, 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 איתי,
רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, איתי איתי איתי, כולם ביחד תשמחו איתי. רעותי ראש השנה, הפרק השלישי. יופי יופי יופי, איזה יופי שאתם פה. אני בדיוק מארגן את השולחן לחג, הכל כמעט מוכן. יש ראש של דג, רימון, תפוח, יופי, יש גם תפוח ביחד עם הד... רגע, מה אני אעשה? איפה הדבש? הוא היה פה ממש פה. רגע, מישהו לקח את הדבש? היה פה דבש לתפוח. איך תהיה לנו עכשיו שנה טובה ומתוקה? שנה טובה, אבל צריך שהיא תהיה מתוקה. צריך דבש. רגע. רגע. אולי רעותי. אולי רעותי יודעת איפה הדבש. יופי. יופי. אני מצליחה לא ליפול, לא ליפול, ללכת על הקו ישר, אוי, כמעט נפלתי. רגע, רגע, אני רואה נכון? כן, שלום, סבא יוסף, מה שלומך? רעותי, את אולי ראית איפה הנחתי את הדבש? מה שאלת? אם ראיתי את המגש. לא, לא את המגש, את הדבש. בטח, בטח, אל תדאג, אל חשש, אצלי הכל דבש. אני שמח לראות שגם אצלך הכל דבש, רעות, אבל זה לא מה שהתכוונתי. אני שאלתי אם ראית את הדבש. אבל סבא, למה אתה צריך דבש? מה אתה, אתה חולה? אתה צריך להכין לך תה? תה? לא, תה כבר שתיתי. עכשיו אני צריך דבש לתפוח. איך תהיה לנו שנה טובה ומתוקה? נו, סבא, מה הבעיה אם אתה לא מוצא את הדבש? אולי פשוט תכין בעצמך דבש חדש. רעותי, שאני אכין דבש? את חושבת שזה כל כך פשוט? את יודעת איך מכינים דבש? דבש? אף פעם לא הכנתי דבש. את לא יודעת? את רוצה לראות איך מכינים דבש? ילדים, אתם רוצים לראות איך מכינים דבש? האמת שממש הייתי רוצה לראות איך מכינים דבש מתוק. בואו נראה איך מכינים דבש. אז מי אחראיות להכנת הדבש המתוק והטעים? נכון רעותי, אלו הן הדבורים החרוצות. הדבורים משתמשות בדבש כמזון. כדי להכין את הדבש, הן אוספות צוף טעים מהפרחים. את הצוף הן לוקחות בעזרת חדק קטן. סבא, סבא, מה פתאום חדק? חדק יש לפילים, לא לדבורים. נראה לי קצת התבלבלת. זה באמת מבלבל רעותי. אבל גם לדבורה יש חדק. החדק שלה כמובן נראה שונה מהחדק שיש לפיל. החדק שלה נראה כמו צינורית. הוא אפילו מזכיר קשית שתייה, כן, כן. בעזרת הצינורית הזו, הדבורה לוקחת את הצוף וממנו מכינה את הדבש בבית שלה. בבית שלה? מה, גם לדבורה יש בית? אכן, גם לדבורים יש בית. אך הבית שלהם נראה קצת שונה מהבית שלך, רעותי. אלו הם הבתים של הדבורים. תראי, הבית של הדבורה נקרא הכברת. אלו הן הכברות. את מצליחה לשמוע את הזמזום שבוקע מתוך הכברת? זום, זום. בטח שאני מצליחה לשמוע את הזמזום. אה, רעותי, שכחתי להציג. זהו הקברן. קברן? מה זה קברן, סבא? ואני לא מבינה. לאיש הזה יש כל מיני בגדים מוזרים. מעניין למה הוא לובש את הבגדים האלה. אולי הוא יתחפש לכבוד חג פורים. קברן הוא האיש שמוציא דבש מהכברת. הקברן עלול להקץ מהדבורים,
ולכן עליו ללבוש בגדים מיוחדים שיגנו עליו. יש לו חליפה מיוחדת, אטומה, וגם על הראש הוא לובש מסכה עם רשת צפופה, כזו שהדבורים לא יוכלו להיכנס דרכה. כל הגוף שלו ממש מוגן ומוכן למשימה. סבא, מה זה הכלי הזה שמוציא את האשן הזה? יואו, זה עושה ממש אשן. אשן? זה נורא פשוט. זה כלי שמוציא אשן כדי להבריח את הדבורים. אל דאגה, ראותי. כשהקברן רוצה להוציא את חלת הדבש שנמצאת בתוך הכברת, הוא לוחץ על המפוח ומוציא אשן. האשן רק מבהיל ומבריח את הדבורים, וכך הוא לוקח בקלות את חלת הדבש אל המפעל שממנו מוציאים את חלות הדבש. בחלות הדבש נמצא הדבש שהכינו הדבורים. ואל דאגה, ראותי, כדי שלדבורים לא יחסר מזון, מביאים להם מזון מתוק אחר. אבל סבא, אני לא מבינה איך מהכברת מגיע אלינו הביתה דבש בצנצנת. שאלה טובה, ראותי. מכאן לוקח הקברן את הדבש אל המפעל. במפעל הדבש מניחים את חלות הדבש במכונה מיוחדת אשר סוחטת ומוציאה את הדבש. הדבש כמובן עובר ניקיון ומשם אל הצנצנת. את הצנצנת מוכרים בחנויות, וככה מגיע אלינו לבית דבש טעים ומתוק. להתראות, ראותי. להתראות, סבא. יואו, איך אני כבר רוצה ללקק דבש מתוק וטעים. זה היה הביקור במפעל הכי מתוק שפגשתי פעם. וואי, אתם יודעים, מרוב שכבר זה עשה לי חשק לדבש, נראה לי אני הולכת לחפש פה כברת. או יותר נכון, דבש מצנצנת. להתראות, ילדים. חג שמח. איזה יופי. עכשיו יש לנו דבש, דבש מוכן ישר אל השולחן. אבל לפני זה, אני אברך אתכם, ראותי את הילדים, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה. מדבש, להתראות, להתראות, ראותי. להתראות, סבא יוסף. להתראות גם לכם, ילדים. וכמובן, שתהיה לכם שנה טובה. במתוקה. חג שמח, להתראות. רוצים לראות סרטונים חדשים של ראותי? מה שאתם צריכים לעשות זה רק להירשם כאן לערוץ למטה. לחצו על הכפתור האדום עד שהוא נהפך לאפור. וכל העדכונים על סרטונים חדשים בדרך אליכם. ניפגש! שירי ילדים עם ראותי! שלום שלום לכל הילדים והילדות, איזה כיף לי כאן היום איתכם להיות. אני ראותי, חברה של כולם, אוהבת לשמח להאיר את העולם. עוד מעט נתחיל כולנו כאן בחגיגה, לא צריך בלונים וגם לא צריך עוגה, כי כל מה שצריך זה רק כמה חברים שצוחקים ביחד, רוקדים וגם שרים. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפוט אל על, כך מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. טי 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 ראותי, טי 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 ראותי, טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 ראותי, טי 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 ראותי, טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. כמה חשוב זה להושיט עזרה לכל מי שזקוק, חבר או חברה. אז
בואו נרבה באהבה כולם, ולמלא בטוב את כל העולם. זה לא קשה, זה דווקא די פשוט, צחוק, שמחה, חברות ורעות. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על. כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבור גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על. כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבור גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, איתי, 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 כולם ביחד תשמחו איתי. כל כך מופלא, מה
שצריך זה לעצור ולומר תודה. שנתעורר את הקסם נחולל, גם אם הטוב קצת מסתתר, למצוא אותו אז נשתדל. נאמר תודה על מה שיש וגם על מה שלא, בקסם התודה יעשה כבר את שלו. תודה היא קסם, קסם כל שיש לי גוף פרי, תודה על אוכל חם וגם טרי, תודה היא קסם, קסם כה גדול, אמרו מילה אחת בעצם, תודה וזה הכל, תודה היה לי כיף וגם היה נעים ללמוד לכתב כל כך הרבה לצחוק ולענות אבל עכשיו הגיע הזמן לומר להתראות אז נאמר תודה לכל אחד מכם איזה כיף שיש לי חברים כמוכם תודה שנתתם לי המון המון כוחות עכשיו הזמן לומר שלום עוד שוב להתראות כל אחד מאיתנו יש כוחות מיוחדים לא משנה אם אתם גדולים או עדיין ילדים אז רק חפשו את הכוחות שבתוככם עמוק ותגלו המון שמחה אהבה וצחוק אז נאמר תודה לכל אחד מכם איזה כיף שיש לי חברים כמותכם תודה שנתתם לי המון המון כוחות עכשיו הזמן לומר שלום עוד נשוב להתראות אז במקום להתעצב נוסיף את קצב מהלב ובחיוך גדול נודה ביחד על הכל עכשיו הזמן לומר שלום עוד
ושוב להתראות. אנו מכותה לכל אחד מכם, איזה כיף שיש לי חברים כמותכם. תודה שנתתם לי המון המון כוחות, עכשיו הזמן לומר שלום, עוד ושוב להתראות. עכשיו הזמן לומר שלום, עוד ושוב להתראות. רוצים שראו